כשמאוהבים, ייתכן ויקרו מספר דברים. חלומות קסומים. מונולוגים מביכים. אינגד אניראניקה. ג'נגלוניראניקה. ספה ג'נגלונ. פרפרים בבטן. אורי ג'ויסמן ג'ורוביה. אונג'קאג'י קורוביסו. ותוכניות מרחיקות לכת. מוציגי קובקנגו. נותקי עוצר? אונגה. קאצ'י אינסם ג'ויסמן ג'וקינג. רק שקים יון ג'ון, מושא האהבה. החתיך של הכיתה. הכי לא בעניין. נא, מורי נפון יותן, צ'לסגיה. ואחרי ההשפלה, נשאלת השאלה, זה הכל חלום רע או מה? איגו נום פיון של צ'וקיה. אוקסי, איגו תוקו? נשיקה מתוקה.